דוד מלך משיח הנקרא בר נפלא, כמו נפל. כל הזמן מרגיש שאין לי חיים משלי, כמו סיהר הירח, שלט לה מגמה כלום. והוא נמצא בנפילה. רק שהפסוק אומר גם כי פה לא יותר, כי השם סומך ידו. השם תופס אותו, לא נותן לו ליפול עד הארץ, לא נותן לו להתנתת, חס ושלום. אבל כל הזמן הוא מרגיש את עצמו נופל, והשם הקים אותו, סומך אותו, מבין אותו. נפל הוא יוצא מהרחם לפני הזמן. ואין לו עדיין חיות, הוא לא יכול לחיות בכל אחד עצמו. אז זה שהשם סומך את הנפל הזה, יש בזה שני פירושים. או שסומך אותו עד סיום תקופת האיבור שלו ומודיד אותו ממש. אבל בינתיים מה שסומך אותו פשוט מחזיר אותו לרחם. שימשיך להתבשר ולהתבטח בתוך הרחם. ככה זה ההבדל בין זמן הגדות לבין זמן הגאול במהרה בימינו. שעכשיו שאנחנו עדיין בעקבתא, בעקבתא למשיחא, גם דוד מלך ישראל חי וקיים, וגם עכשיו הוא כל רגע נופל. מה השם עושה הוא מחזיר אותו לרחם. מחזיר אותו לרחם, מחזיר אותו למידת הרחמים, לרחם זה רחמים. לרחם זה גם אמונה. מחזיר אותו לאמונת ישראל שאנחנו מאמינים בביאת המשיח תחת מיד ממש. אז שיבוא מלך המשיח ממש, אז זה נקרא שהוא נולד, שהשם יוליד אותו. כל החבלי לידה שהם חבלי משיח. ואז הפעם נפלא ממש יקום לתחייה, ונזכה כולנו לחיים נצחיים ביחד עם מלכינו מלך המשיח.